עוד פעם משמרת בחמ"ל. נגיד שהיה צלצול טלפון. צחי ברוך חיל שלום. מאוד נסעת? לא, אנחנו לא מספקים נייר טואלט לחדרים. כן, זה החמ"ל פה, אבל לא, אבל בסדר, תתלונני אצל הרמטכ"ל. כמה אבק יש בחמ"ל הזה. שלום גם לך, קהל נכבד. החלפת משמרת, נשמה. החלפת משמרת? כן, הגיע הזמן. בבקשה. סוף, אני אספת עוד פה תחנות. תחנות, יפה, אל תשאל מה מדברים בקיבוץ. אתה מת. מה? שמגיע גדוד של תצפיתנים שישב על הסילו. על הסילו? כן, ושמושכים את ברוכיל קילומטר אחד כדי שייכנס בתוך עוטף עזה. לא. וואלה, חכה. לא. ושרפי בן אמו מקבל דרגת סגן אלוף. קח, אזנו, קח. תנקה, הכל סיפורי סבתא, מה אתה מאמין לכל דבר שמספרים בחצר? דונשתה. פה זה החמאו. פה. אני רוצה נייר טואלטי שלי עכשיו. נו. על מה אתם מדברים פה, דיאנטרו? סתם סיפורי סבתא, לא באמת. אני יודעת, זה הכל נכון. מה נכון? הגדוד תצפית אינסימה דוסילו והמשיכה של ברוכיל דנטרו עוטף עזה והמרוקנו שקיבל מסגן אלופי. מה? מאיפה אתה יודעת את כל זה? בניזיניו גנץ מאונטו. מה? הנכד שלי. וחוץ מזה אמרתם סיפורי סבתא. או נועה? באפריקה בג'ונגל הלכתי לתומי ושבט קניבלים מיד תפס אותי, קשרו ידיי ושמו אותי בתוך קומקום. מזל שלא היה להם קומקום. לאברסט עליתי עם כמה חברים, בדרך לא ישנו כי לא היו סדינים. כשלפסגה הגענו כדי להסתכל, פגשנו את פינדוקה עם מקל. אל תהיה כזה חכם לספר לסבתא, בין אמת לבין מוגזם שמה הסתבכת. לסיפור מתוח לא תמצא לקוח ולא תוכל אותנו לבלבל. בצוק איתן היינו, ירו עלינו טיל, אז לחמאס אמרנו אנחנו מברזיל. זהו זה ברזילרו, ואז בבת אחת העיפו את הטיל לקריית גת. אל תהיה כזה חכם לספר לסבתא, בין אמת לבין מוגזם שמה הסתבכת. לסיפור מתוח לא תמצא לקוח ולא תוכל אותנו לבלבל. בעשור ומעלה הקמנו שלישייה, עשינו פה קריירה, עלינו למפה. התקשרו מלונדון, רצו שם הופעה, אמרנו I'm very sorry, but we have to להופיע בערב ראש השנה בקיבוץ. יאללה ביי. ביי.
אל תהיה כזה חכם, איך ספר לסבתא, בין אמת לבין מוגזם, שמה הסתבכת, בסיפור מתוח, לא תמצא לה כוח, ולא תוכל אותנו לבלבל. בסיפור מתוח, לא תמצא לה כוח, ולא תוכל אותנו לבלבל. תשארו רגע, תשארו לנו. אני רוצה